חדשות ישראל, מפי אלברט וקסלר. ביום רביעי בבוקר שוחררו 26 מחבלים ערבים פלסטינאים מכלא אופר בצפון ירושלים. זו הייתה הפעם השנייה מתוך ארבעת השחרורים בהם משתחררים 104 טרוריסטים, כמחווה של רצון טוב מצד ישראל. השחרורים הם הסיבה העיקרית לכך שמנהיג רשות הפלסטינאית מחמוד עבאס הסכים לשיחות מסע ומתן עם ישראל בקיץ האחרון. המחבלים ששוחררו הפעם ישבו בכלא עוד מלפני חתימת הסכמי אוסלו בשנת 93. וכמעט כולם מרצים מאסר עולם אחד או יותר על רצח או ניסיון לרצח של ישראלים. המניע למעשים אלו היה רק העובדה שהקורבנות היו יהודים. יהודים הרוצים לחיות במולדותם היהודית העתיקה הפך לגזר דין המוות שלהם. שיהיה ברור, אין כמעט אדם אחד בישראל ששמח לתת לרוצחים לצאת לחופשי. נתניהו עושה זאת מתוך הרגשת ההכרח וחוסר ברירה. ארצות הברית טענה כי זו הדרך היחידה למנוע מרשות הפלסטינאית להמשיך בבקשתם להקמת מדינה באום, ובכך להוביל לבידוד ישראל מהזירה הבינלאומית. ובכל זאת יש משהו טבוע ברוע בשחרור פושעים כאלה מטעמי פוליטיקה. הרשות הפלסטינאית מעניקה קבלת פנים ציבורית לרוצחים ותרומה כספית משמעותית, כמו כן גם פנסיה לכל החיים של 5,000 ש"ח לחודש. חייל ישראלי נשלח כדי לשמור על חיים ולא כדי להרוג. חייל ישראלי מלומד ומאומן לפעול נגד מטרות צבאיות, לא אזרחיות. חייל ישראלי כפוף לחוקי המדינה, וכאשר הוא עובר עליהם, הוא נענש, לא מתוגמל. חייל ישראלי נחקר ומבויש כאשר הוא הורג או פוגע באזרח, לא מוכרז כגיבור האומה. חייל ישראלי מונחה על ידי חוקים בינלאומיים של לחימה, לא על ידי חוקים של חמולות. עבור חייל ישראלי, יום טוב הוא היום שבו הוא לא יערה כדורים. עבור המחבל, נהפוך הוא. אלו היו חדשות ישראל מפי אלברט וקסלר.